בשעות הצהריים, המחבל בן 14 מגיע לתחנת האוטובוס בכניסה לנווה יעקב. המחבל דוקר את צבי טל, בן 64, שממתין לאוטובוס בתחנה. דיברתי עם הבן שלי, ככה גמרתי את השיחה. חכה לאוטובוס, פתאום אני מרגיש מי שנותן לי מכה בגב, ככה כמו שצריך. הסתובבתי אחר כך אחורה לראות, אז ברח, אבל הרגשתי שמשהו נשאר בגב, הבנתי שיש שם סכין. המחבל נער בן 14 בלבד, תושב כפר עקב. הוא אמר, הגיע אליי ערבי, אמרתי לו איך הוא נראה, הוא לא יודע. הוא אמר לי, תוציא לי את הסכין בגב. אמרתי לו, כבר אין לך סכין בגב, זה על הרצפה. אמרתי לו, תשמע, יש לי בעיה, יש לי סכין בגב. אתה מוכן להוציא לי אותה? לקח אותי לחזרה לתחנה ככה, הזעיק את מי שצריך, והנה אני פה. צבי פונה לבית החולים עד הסער הצופים. כשהגענו למקום, ראינו אדם כבן 60, יושב בתחנת אוטובוס עם פצע דקירה בפלג גוף העליון. התחלנו טיפול כולל עצירת דיומים ופינוי מהיר לבית חולים במצב בינוני. כוחות משטרה גדולים הגיעו לזירה ופתחו בסריקות, ודקות מועטות אחר כך, באמצעות מסוק ובלשים, נעצר הנער המחבל 200 מטרים בלבד מזירת הפיגוע. צוות יסם אופנועים שהיה בדרכו לכיוון מחסום קלנדיה הצפחין בחשוד כאשר הוא עומד על אחת המדרכות במקום. צוות בילוש של התחנה סייע לו ובוצע מעצר מהיר של החשוד. ימים ספורים לפני רמדאן, המתח הביטחוני גואה בבירה, המשטרה נערכת בכוננות מוגברת. אנחנו במצב של מוטיבציה צית, פוטנציאל גבוה מאוד, חריג אפילו לפיגוע, והיום פגשנו את האירוע הזה, פיגוע דקירה, ילד בן 13, מחבל בן 13. שוב ירושלים חובה את הקלות שבה אפשר להוציא פיגוע, נער חמוש בסכין יוצא מביתו ותוקף אזרח יהודי. הפעם למרבה המזל זה הסתיים בפציעות קלות.